אני אגי משעול, בחרתי לקרוא את חקוקות אותיותייך של אברהם רגלסון במסגרת פרויקט בן יהודה, כי זוהי יצירה מופלאה שכולה המנון לשפה העברית על שורשיה, זמניה, פעליה, תפארתה וקדושתה. לבצע את היצירה הזאת בקול זה תן למילים לעשות בך, זה שוב לחקוק את העברית על הנשמה. חקוקות אותיותייך. חקוקות אותיותייך בתבנית עולמי, רחימה בלשונות. חרצן בזג, ענבל בזוג, רזך רכשתי, הו עברית. מכל תאורי תבל שדי ואופניהם. את בצדק וכוכב, את בשבתאי ומאדים. את באור הגלגל עולה עד אריה בטרם ירח יעוז. את בירח קצוץ לחי, נוסע על פני שור תאומים, עקרב. את בנופלים שרטוטי אש, יוצאי נבל ויוצאי בתולה. את בחוכבת, יפעה בודדת, מבשרת תזמורת ציפורים וחזות זריחה. את בחמה המלאה ובדשאים הרטובים, משגשגי בערבוביה, ואיש איש מהם את חוקת מיניהו חרד. פועה, אברש ויועזר, קרשינה ואפעון, ושוכניהם מן הקנימיות, הנקרים, החיפושיות, מטות החרגול ועדרי הפרפר, ובולשיהם השעירים, זמזמני צהריים. זו דבורה עבה ורבה, וזו צירה, צמריית פסים לגב צנום. את בשיחים ואילנות, עם בדודי כיפים ועם חבורי יערות, דפנה הררית, צפצפה, מילה אחות זית, תות, אמזוג ותאשור, אלון שני ודובדבן שחור, וירוקי המחת, אורן, תורנית ואשוח, צאצאי אצטרובל, בכל אגששך אור מתגשם, בכל אשיגך שכל מתנוצץ. בית. כי מילדותי הרחפתיני על פני תוהו תהום, איתך לצקת, להקפיא, להדשי, להחיות ולדובב, איתך לפסוק כי טוב ולשבות שבת יוצרים, על ידך נערסתי באהבת אבות, עם גפנך ירדתי מצרימה וממצרים הוסעתי, איתך פסלתי בהר לוחות אלוהיים לבני אנוש, איתך פעמיים ניטעתי להוד, נשרפתי לאי וגורשתי לקלון, שמור בניזופי לוז תורה וטל חזון לחיות מתי לפקידה, איתך היהנתי גשת ותקן פגם אלוה, היעדר שלום מלכותו מבאי ארץ, ותהיי לי לשון בריאה, לשון התגלות ולשון קץ הימים. ג. כאוהב מונה שבחי גבירתו, וביטויו קצר מרגשו, כן דחף לי לארוס מעלותייך, ואם אמסכנך בתהילתי. הן הבולטות והשלדיות בגיבך הרמז, ואדום מן הקמטיות והבן פרקיות, הדם והלח והמח על תעלות זרימותיהם, הגע אצבעי אל פאות דקדוקייך, ואת הלא בפסוקייך פשר יופייך, ובסגנונותייך שערות עוזך. מה מיקרות מילותייך אלקות, ומי ישחרר סתרי תמונת אותיותייך, חיטוב צלעותיהן ואוהליאבות חלוליהן, ומי ייסק אל גובה תנועותייך, מזלות מנהיגים לאותיות, וכמזלות ברקיע זערו לעין, גם כי עצמו במאוד מאוד, ומי ירגול עד חוויון טעמייך, והם נשמות לתנועות, מנגינות לכוכבים. ד. רציתי בנייניך, קלך העושה בפשטות,
לוקה בחטאו וקם בצדקו, והוא בן וכותב מה פעל אל. נפעלך הנכנע לסבל ונשבר ונשאר באמונתו, וסופו נושע. פיעלך המחזק ידיים, המעשה למצוות וחסדים, יסקלך מנגפים וימלאך טובים. פועלך המלומד, מקוטר ומעוטר, ביום ידובר בו ובכרמיו ירונן וירועה. הפעילך המשכיל והמיטיב, אין כמוהו מנעיל יחף ומלביש עירום ומאכיל רעב, והוא מרנין בגווניו. עליו מוריקים, ניצניו מלבינים ומברידים, ופירותיו מאדימים. הופעלך מושזר במוחש ובמוכח, ובו המוחלט יובה. התפעלך מה מאוד אשתומם עליו, כי רכב ושכב בו התאחדו, בצורו יתדבק ועולמית לא יתמה, בין תמימים יתמם, בו יקונן מקדש ובמקראיו נשמה. הזדקחי, הסתכלי לאחריתך, הצטערי על זדונותייך, והשתלמי בזכויות, הן רק פועלך תסתכרי. היי. חשקתי זמנייך בסוד היה, הווה ויהיה. זיכרונות עבר בפי אב, וזקן ניסיונות וחכם דברי ימים. שופרות הווה, מרגשות מעשים, והכרעי חיים ביום הזה ובשעה החולפת, ומלכויות עתיד, כי יהיו כל הלבבות אחד וימליכו עליהם אחד. סימיני הד לציוויך הכביר, האומר לטבע משועבד גבע, ולטבע בן חורין היוולד, ברורה, לפני כל פעול חסוי כנפך, גלוי וידוע מפועלו. שבח אשבך מקורך, ושמוע טוב משבח אותו, ואשר בו ולו, וכשאורו וכעיתו, והמתחייב ממנו והנשלל ממנו, עם פרוש מאחיו, אם סמוך אותו סומכיו, ואם טענו חינויי בעליו, במקורך מקור החיים מפקד, נסו שמור והלוך וקראת באוזני ירושלים, זרע הלכת הלוך ובכו, קציר תלכי הלוך ורנן. וב. התרפקתי על גזרותייך, השליש השלם עם בנותיו העטרניות, בת חטא פותחת בלחש, בת עין קורעת שער, ובת ההא העזה מפיקה חפצה, גבוה הגיה חושכי. בני האלף הבקיאים במקראות, מלאו פלא עד בלי לא, והם ממציאי המצאות, מטליאי טלאים, מרפאי תחלו וחלאה, ובדרכי מבטאייך ידשאו. בני ההא הרפה, רואי הצון הדחויות, יהמו, יבכו, עד יסחו ארסותם, יזכו ויחזו בעלייה ובפדות. יעף יוד יסודה וראשו, תחת סולמך ישן ויצק חלומות, יצורי מרום ירדו וישבו מרשותיו, ופתאום כפולי גף יתרוממו ויתנועהו. מה קלו וזקו בסוב וחול, במסילת וב תיכונית ירוצו וישובו לעיני הנם, ועל פיאות מיד יוד חשוקה ישירו ויהימו, עד ישימו פעמיהם בשלבים אל על. אני הצעיר באלפך, אחת עובה באלפך ובשתיים אעדר. אשר יאהבך אמונים יאמץ ולא יובד. חרטתי עמיתך בליבי,
שתי תווך אחריתי ולא מתי. אצא אל שוקך, שם סוחרייך בלי למד יקחו ובלי נון יישאו ויתנו. שם אראה פרנסייך מרובעי הכתפיים, מחלקלי צאצאייך, יסלסלו בכל עת, יפלפלו בנגלה ויתפלספו בנסתר. דרדעים הם גם לפענח לשון כל הברואים. מה מעיין מבעבע ונחל מגעגע וסירה משכשכת? מה בחברת יזומזם ומכיס פרג ישתקשק? מה אנקור מצפצף וצרצר מצרצר והר מהרהר ואיש מהרהר? זין, שפרו עליי משקלייך, ידה חיכי מה חמות וחמודות בך, ובשרי כי עוצרי מכאוב מהלום ותענוג תלמוד. ארקום עתיקות רקמי רקמותייך, למו רקים רקם מרקם תרקים ותרקומת. אחבל תחבולות להדק חבילתך בחבל חברות, בתעבורה של אונייה, אופן, כנף ורצון, בתחבורה של כתב ותיל וקרינייה ומשלוח רעיון ישיר ועקיף, אחברך למחברת. כנסת יעילה, הווי חי, צרור דרור. אקמרך לכימורת ואעירך לתאורה. אמרוק חרסייך המאובקים עד חרסית יזהירו, ושבשבות להבה עם שביב אש משבבים אוציא. זיקת נחיריי לריח מוצרייך מתוצרת הארץ, מצרכי אוכלוסייה רוהמת, דחיקת ועדים ותגליות קתדראות. כדייג דיגותי מילוניות מספרות שוטפת באפיקי עיתים בתל אביב, ובמעבדתי עתיך מתחותייך למטבעות לא נוצקו מעולמים, דפוסי משולש, מלבן, משושה, עגולה, סגלגולת ורומבוס, אופקיות ואנכיות ונשקיות, הו הגיאומטריה היצירתית של מרחבייך. ח. חנותי נוספייך וחיסורייך וכל חילופייך כיסודיות, כשימושיות, אל כחברור לחבר, אל כתפילין לקרקפל ואל כגניבה המלכותית, חטפה כסף צלע והשיבה זהב אישה. אצעה בכוח אל מזרך מזלי, ואצעד מעדנות בארמונותייך. אלמד כרמילך ואשקולך, ואלף אקדחך ואזרועך, שנון אשתעבד לשרפרפך, תחת כס שלהבתך, הן זה שחרורי. דרשי ואתקפל, ואתקפל לפעטותים עם כל כלבלב ושעלול, ערקך אדומי וצהובי לאדמדם וצהבהב, או ערברב חברבורות לנמר וחלקלקות לרשע, ידחהו מלאכו. ותחת הפריונך אתוועד עם אמינון ויוסיפון ניני נון. ומה טובו לי בלועייך, כאגדיים לזרות, קרנף מגושם ואכזרי, קרנזול, יצור ים סומר בזיזיו, מגדלור על סלע אי מאותת לספינות, היזהרנה. ט. שעשועי, הפכייך עולים בקנה אחד, את כלסוך שונאייך עלה כילוסך מאש וממים. אם חטאת, הנחיתת נפשך באזוב מצוות ובספוג הסיגוף הסתגפת. אומנה שורשת מארץ, עכשבת והשתרשת. תלכי מתהולה אל תהילה, מבקיעה לקביעה, תחת אשר נעקרת ונקרעת. תרקעי בעקר אדם ותרקיעי בעיקרי הגות. ברך אל בריאות יזעך, התארותך ערים בציון,
יערות בישימון, ולא תגורי אר מברך, ארה וברה. אף ממגעלייך קרבך תגעלי, ירחקו ממך קדשים חותרי תחתייך, והתקבצו אלייך קדושים חורתי חירותך. יוד, לשון אחדות, הכל בך משורש אחד, הזדרמות חללים וחזקון נצחים כל חלקייך, איש אל תוך אחיו מתנהרים ומתפטפים, וזה מזה מוצצים עוצמה. הווה נעלם, ההווה תארים כלולים בו, הווה גם פעלים מתפשטים מנהו. לי כמז אברך, עמד ויחסות עתידך יתמיד. יקרת בעיניי בשומרך כוח הפועל בשם העצם, לאהבה וליראה את השם, הלא היא הדעת אותו במעללי רגע רגע. והרהיבוני עצמייך מתלשמים ומשתהמים אורח פעלים, ושטפי פעלייך מקרישים לקרש, קופאים נציבי מלח ועמודי שש. רטט האזין קריאותייך, תחריתייך באור וברך, שורכך שום, ענותך עבה וחדותך האח. יפה תואר כל תואר בך, ידבק בשם כאדמימות באגס וכחום באש, והוא עצמו שם בקדושים ובגדולים, ותואר פועלך הולך כבירות ודובר צחות, כיבדתיו מאוד ושמרתיו היטב. י' א' שאפתי הגיונותייך וקשרייך, אבות ותולדות כלל ופרט, לרבות ולמעט, עד ועד בכלל, הן מילאו ולאו מהן. צו השווה גרסתי, ולא כל שכן קל וחומר. ולבעיות דור חדש יצאתי בעקבות עקיבא לדרוש כל עת ואח בך, רק כחייך וגמייך, קטנה ואבך ונבה, והיא מאחה קרועים ומגשרת בין רחוקים, ומעמידה ניגודים ומוסיפה וגורעת, המעט לזאת ותהפך זמנים. ליבי ללמד, עטרות לה לרוב, די לי אם אומר נעתרה לי, קו לקו בנתה אותי לחליל, ושמתני אדון לסולמות הנגינה. בנתי בבית, לבוא בסתרה ולהשתמש בחיליה ולשקול תכניה בד בבד. כפי על הכף, כערכה וכאפשרויותיה. הכי נקראתי סופר, וכי לא דקתי לספור כל תג וקמת בך, ואף כי לקרב כל קט ונידח. כי יראה כי יתנאה במקומו, לא אקל בו כי אהדרנו, כי רב חילו הגנוז. בנתיבותייך שאלתי, היכן ואימתי, ומאימתי ועד אימתי. התניתי תנאים ונימקתי נימוקים, אלמלא ואלא אם כן, ואפילו כך, עדי תקעויות דחיתי, אך סוף דבר גרסה לי נפשי, אין אמונה כזרוע, ומה כנטוע, ודאות? התנחל וחי אל גמולות, אם לא לך מדבר מתנות ישפע, ובמות ופסגות תדרוך, בגלי צולך השכליים צללה, צפה, צורפה דעתי, ובהם שיחי התרתם ויתארסל. י' ב' יפיפית לי בזקרך ונקבך, כל תבוע טבע וייצור גב, שמש ורוח מזדקרים לדין ומתנקבות לרחמים, ענן יזעף ועב תחון, מאבנים שפלות תבני זבול סגי, שולחנך ארוך וחוסך מזוגה, וכיסא לקרואך מצפה, בשני יצריו
לבב אוהבך נמשך אלייך, רגליו מעליהן אל נבך הולכות. מה כי שנים יגעות נץ רחק ממך, דתך תמיד פתוחה לו. זרותייך פרוסות לקבלו, עין יצוטה ושפה חפונה, עגולים ושזופים שדייך, רוויה ללן בהם. י' ג' הביתי כל שם פרטי בך, פירושו קוצף ומפזז על שטחו. עממייך והרייך וגאיותייך, נהרותייך, עיר שלך וכפר שלך על תושביהם, גשור, סרוג וסגוב, תובל קין מוביל כלי זנו ויובל מושך בקרן היובל, דבורה ומיכל, יבסם ובוסמת, תמצית פרחים, נוגה ונפג ויפיע, ברכם כאבנים טובות, כנען, כנועת גבעות תחת שמש לופתת, הירדן מהיר ירד והירקון גדותיו מוריקות, כרמל בקרמים טובל, חרמון מחריד בשממונו, צלמון מצחק עם צלמי אב, השפע המשתפך מיפתח אל ויזרעאל, ההלל וההודיה הגלומים בעוזיה, הדורם, הודויה ורוממתי עזר, התקווה המשבעת מתוך אל ישיב, יבנייה וצמח, רות ודוד לרעות ואהב, ידידיה בחק אל ישכון למטרה נעלמה, חיה לברכת אימהות, אברהם לאבהות המונים, אפרים לפריון, יוחאי לחיי המאמץ היוצר, נעמי ושרונה ותמר לסוב הנעימות ומתנת רננים וזיקוף קומה. מודי צילך לשון ואשחירי כפייך, באדמת גלעד וגליל, גריזים וגלבוע וציון, הנגב, השפלה והחוף. עפר בו חובלת וגדלת, ואליו מניכר הרגת. גיאוגרפיה, בה שמותייך אזרחים מימות עולם, נוף, אליו מקודשים כוחותייך בגזרה קדומה. י"ד נפתו לי לשדי הצומח הנוזלים באורכייך, קחתך סעיפים מסעיפי אילנות, לידתך זמרת הגרון מזמרת הארץ, חתכך עומר מאמיר, יונקך ניב שפתיים מתנובת שדי, חרש תחרישי מחשבותייך בחורש צאלים, ותעשי עם שיח בר שיח. עינייך מציצות עם ציץ ועם נבט מביטות, הן כל האדם עץ השדה בך, ובעצתך עץ חיים לו, אף עץ דעת. גנבת בן עלי עין ואימצת אותו לבן לך, שבטי ישורון מבין שבטים לכים קראת, ויקשו בידך ויהיו למטות עוז. כי רודי עמי וימי עתדים, ועדן לא באה הבטחתך מגזע ישי חוטר. תתוו עדנתני הזדבדותך מזלפותייך ובלהותייך, אוספך אל תחת דגלך מצווה הארמית. דניאל שוחה עתיק יומין ונהר דינור, מטיבתה בבלית מנהמת ורנה ושקלה וטריה, אונקלס ויהונתן מסבירים צפונייך, בני היכלה כמהים אל בוצינין דגניזין, בגנזיה דמלכה קדישה, תינוק ממלמל אבא ואימא, שמי רבה מתקדש בדחילו בפי יתום, ודוש קבלנים במשכנתה וגוביינה, הלא היא בת נהריים אחותך מרחם, אומנת אגדתך ומעלה על צווארך עדי משלים.
דץ אני על דורונות הבט מתיאטראות בת יוון, ועל השתקף בכנרתך מזיו איקוניה וממאור קלסתר פניה. לא אסרתיך מהסתכל באספקלריה המאירה אשר למטרוניתא אשת רומא. אם נגזרה עלייך דיירות, לעילת כל העילות תודה על הנחותו אותך ביתה ספרד, בעבור תטעי בכיכרך מוטבעות בדוקך מושכלות מגינות וגלגלים אשר לישמעאלית. ובכל עת היית בעלן לקפוץ על מציאות ביהודית אשכנזית, והן עבדותייך מגוונות גולה, ומלחן אימהות כשרות, מרטיבות צנע וראנה בדמעותיהן, ומשאגת לביאי וילנה וורשה בקרב עם מתועב אשמדי, למענך ינקתי חיונה, ואחצוב פנינים מתנוצצים בשבעה חינים. תזיין. אורים ותומים אשר לאומה, היא ככוכבים נגהו ספירך ואחלמתך, היא כחול למדרס, הועמו אודמך ולשמך, אורפלו, קדרו, קהו, אך לא קבו. לשון אורים, אור היית, ותאירי במאורות הגדולים ובכוכבים בקדמות המעשה, צהרת בתיבה על מים רבים, בארת בסנה ללא וכל, וקרנת מעל מצח מחוקק, ליהושע חרסת בגבעון וסהרת באיילון, היהלת בקודש במזמורים לדוד, בשירת שלמה רשפת קנאות, אז שולהבת שלהבת יה על שפתי ישעיהו רצפת. בסעונו אדם תחרון אף וזרחת ישועה, עד מרחקי דורות ממנורת המכבי נהרת, הברקת בריקות חוכמה מחמר אגדה מגביש משל, והבהקת יקוד תמיר בעד תלית ההלכה, בשחקי ספרד אשת וחסלת וחמת, גחלת בגווני יוד ספירות ולמד בית נתיבות, ומהם טניה ומעשיות דרבי נחמן התגמרו ואחחו. פנסת בהשכלה ובנר המתמיד, הבלחת והבהבת, עד הפציעך שחר חדש על פני חגור ההרים לירושלים. ולעיניי היה הנס. ירמוך וקישון כי הירחת, במי מרום ובים סדון כי הצבת רגל, כי חרת על חופי הים המערבי, הוא הים הגדול, גחת מתחריכייך, מכבש ספר ומחנת קודשים, נשמת אוויר כחול וכלי דיבורך מלאו ממנו, זרת עונייך לארץ ויפקיעו פקע, היכו שורש, החסינו גזע, ותפרסי כעלים מילים וכארג צירופים, כיסית מלאכות, מסחרים, מדעים, מעשה חשבון ומעשה חושב, אחד הזורט מעגלי מקום זמן במחתרת הכוכבית, ואחד המסדר אותיות דפוס למילים, פסוקים, סעיפים וחיבור, כפרדים לגופיפים, גופיפים, לתאים, תאים, לעברים ועברים, לגוף נושם והוגה. אחד המשלח תיבות אשכוליות אל חבלים רחוקים, ואחד המשקה חרירים או מרחץ רגבים מלוכים, עד ייתנו ענבים שחורות, דלועי חמאה, ציפורן וורד. חיית עם תחיית הערבה, גאית עם גאון ערי גנים, רם ראשך על הר הצופים, ובמלל ילדים רוחמת ורועננת. לשון זרעית, המקפלת פילוסופיות כתריות בארבע מילים ותורות חיים בשלוש.
את ראשית תורה, חלוצה ועיניים למחשוף נשמת האומה ולעולמיה וגנזיה. ההכשרה הקרקעית להשתתפות בהקשה, רינתה ומצוותיה. ואת אחרית תורה, בית זיכרון ורקיע שביעי, צדקת כל דור והטוב בחבייתו, כי יגוזו מעל אדמות, בך הם נאספים ונשמרים עושר עולמים. י"ז. אורייך לא אורים, תורותייך לא תורות, בלתי אם בהיגלותם סיני מתחדש, לעיניים משתאות לזהורם, חייך לא חיים בלעדי הבל פי תינוקות. אהה, עיניים טהורות אשר לתינוקות עיוורים דואחו ביד מרצחים, פיות החן המיועדים לצפצף הברותייך נאבו בפרפורי גסיסה, נחנקו הגרונות הדקים מתוכם יעלו ניגונייך, היו הגוויות הקדושות למרכב, ציבורים ציבורים על גלי אשפתות ובשוחות דרכים, אין שם ואין ציון. אלי לשון עברייה, על אוזניים רכות לא תספוגנה מעשיותייך. אברהם מכיר את בוראו והילל על הגג תחת שלג, על בנות עין לא תתלקחנה גיל לקראת ריבועי אשורית שחורים ומנוקדים, על אצבעות רזות לא תתאמצנה לעגל חצי האלף הימני, גג הבית, חרמשי הגימל והזין ולסרגל ישרת יון. על קולות מתוקים לא יהגו מודה אני, לא יתאימו ארבע קושיות בליל המצות. על נערים איבים ונערות חבצלות, אי טהורים, היו לניבול, לקיצוץ, ועל עצמך בכי לשון. הן נתמעתה דמותך את, נפרץ בך פרץ, בהיקטם עם נושאייך ומטפחייך. בגוויות השרופות, בשלדים המדרדרים, מנדליים של עתיד, אחד העמים של מחר על דורשיהם יחד, מה חולית וענית, בכי שקולה, ובעוד הדמע חם על לחייך, עשי למען עודייך, יתומייך, אלו הנותרים, הקלים אל נוחם ולחם ובגד וספר, התחזקי ושובי אל עומסי תפקידייך, קיים, רפא ובנו, ואני אל שליחותי הקיץ, פרט קצות יפעותייך וסהד צדקך. י"ח. מי יעלה בהר תפארתך, ומי במשפטך יקום? בהיר מחשבה ונקי כוונה, אשר עלבון אדם לא עלבון, ובפרוח הצלם האנושי יעלוז, אשר באופל וחרולים לנוגע לפיד חופש יצען, וישעת מסקי חנפים וחורסאות שעננים, הנאמן עם אומתו, פצעיה יפציעוהו, אשמתה תחופף כתפיו, וברצון יביא לזעת אף והון חזון, וביום עברות עסיס עורקים, תקון ספירותיה יאב, שורש אפר, בין בכבוד, והתפארת המזמרת בתווך. אשר גניחת כל חי ליבו תפלח, הן מקדם עברייה, את פה ומגן לאדם קרוץ אדמה, לפני חוקתך שת שווים כל בני אנוש, מסעך ועיתודך מעל כל גויים מתוחים, ועל כל המעשים רחמייך, ובתהילותייך כל הנשמה מהללת, לא בקלות תתני סתרי מגדייך, ידעם רק מי סייר ברש"י פשטות נועם, רצופה אופירי מוסר וחבילות ביטוי, מי טיפס ואחז
ביד החזקה, רצינית ואחראית לפני אל ואדם, מלילה לילה יטבול במשנה ומדרשים וספר הספרים לחם בוקרו, אשר בקע קיר רנק ובבירת דור דור ודורשיו לקח שבי, אשר חך לו לדעת במקולת חדישים, מה קולי שיר ויערת עומר ודבלת סיפור תזונה ומחיה בהם, ופירות ארצך בסימים בפיו, רק זה ישכב בחיקך סלע. יוטט. ושלושה בשנואי נפשך ותענפים, מזייפי אזכורותייך עקב בצע, יסקרו עין, ימוללו ברגל, תוף גדול יתופפו אגביבותם עלייך, והם ליבם ריק מחשק, כמו ריר לשונם שלול מרעיון, מעט גנובות, מעט שגורות, מעט להטוטים לסמא, על אבילות המונים יהבם, ופחדם רוח תבונות כי תעבור במחנה, המקפיאים אותך אל נוסח אחד, לאמור, הושג השיא, הוצב המופת, ואנחנו כבודנו החיקוי, העידות עם מנורת היקום על כל פרקיה, ים ודרי בו, סנפיר ורגל וגחון, מקפות רועדות, קליפות אין דר ואין כסף, אין המרמר הברדרד, שרוך אדום, ספק בעל חיים, ספק צמח, ואלמוג מסתרג וחלניות ים זוללות, יונקים אדירים, לוויתנים וחלבי מים ונמרי מים, סוסון צף, זנבו כסימן השאלה, ורסיסים נעלוניים, כוכבוניים וחדוריים, יבשה ואשר בא מן ההולך והזוחל המתגלגל והמנטר, ותולעת ארגמן מתרוממת מעשה קרס, שופכת עצמה גוף וזנב על ראשה, וכן היא נעה, והנטוע במקומו, ואף הוא ישלח שלוחות רום ומטה, וחוכמות עמו לפזר רצפית, ובנוצה או לוליון או כוח או גלולית להפיץ זרעוניו, אוויר ומעופפי בו, מין יונק הדבש הזערורי ועד הקונדור האנדאי, נשריים ותרנגוליים וחסידיים ואבזוניים, תוקיים ותוקוניים, ציפורי עוגב וציפורי גן עדן, רצי רקיע, שמשות אדומים, ירוקים, לבנים, איש איש על יעודו ומידת להטו וגודלו, כדורים מלוויו ומלווי מלוויו הירחים, ושביטיו ואל גבישיו, הם הם שרפי אש לעמיתם. ערבלות אור, אבקות אור ופיחי קדור, ממלכות כוכבים מעבר לממלכות כוכבים, מוראות תעלומות החשמל הפנים פרדיות, עולמות מקיפי עולמות לגודל, עולמות ממלאי עולמות לקוטן, דרגות על דרגות לעוצם וסגב, ובין דרגה לדרגה דרגות אין ספור, מצולי מצולות, וכל מצולה משריצה דגיה טבעיה, וקטנונון בדגים אף הוא מצולה מלאתי דגים טבעים, ואין טבע דומה לחברו. אם יש קצבה להדרת אלוהינו, גם להדרת לשוננו יהו קצבה וגבול. הקולעים אותך בעדן נייר, אצילות שכיחת עיצבון, שבתיות עד עקרה, לא נאה לבת מלכה לדרוך דומן והתלכלך בתפקידי שפל, ואת חיה, הן מלכותך אחות למלאכה, הסמכת מצוות הששת למצוות השביעי, וססונך להעלות חולך אל קודשך ולהוריד קודשך אל חולך, למען יהיו כל פועלי אדם דרוכים אל נצח חסדך והודך, למען יאסרו אורייך וניבייך אל יאור ומימון וזיבול וחשמול ומיכון ותיעוש ושיווק ושיכון, כל הלכות, קימום ושיתוף,
והגנה על המוקם. הזדעזעי ותשליחי מחומותייך תלפי רהב ואתנן תרמית. משדיפי מילותייך ישדפו, משחפייך בדיראונם ימקו, ותמייך יסבעו מדשן שכינתך. כף. ואני חרש במכון, סטת חזונים ונגר דמיונות, סלעייך למלאכתי מחצב, מנקר מכרותייך מכשיריי נגודים, מיכלך משקה ומרחץ לעדרי הגיגי, הצבתי דלתותיי על גומך. ובעד חלונות נציצך וקברצתך אשקיף, אין לנפשי טוב מחפור וגלות גילופייך, בשחור עננים פתאומי נופל על רפידי ירק, בעיצים מזדקפים ורוטטים לקראת שיקוי רום, גשם ניגר בין דליות יח צידי גבעה סלעית, ומיד ידעה עד מלהט עצור בסלעים. בקשת אלוהים כמרותייך מעל חולות חוף, מלוכחי משברים, מקודקודי קצף, בעת פזור עננים והצהב שולי שקיעה, ובמשזרות גורלות אדם, במטרופולין של תיבות וחדודיות, מחאות נגד לילה, שאיפות שנעריות, עקודות וברודות בחשמל. בני עמי רתקוני, סוס דייש, עבד משות, ולא נתרתי רום מלאכותי. בפעימות ליבך ונשימות ריאתך לספר מעשי יה. אשמתי בגלות כפולה, הישראלי מארצו והמספר מסיפורו. אך תסחרנה שפתותיים האומרות כי עזבתיך. נפשך יודעת אשר אם מהלתי וסעדתי בלשון לא את, צרתיה בצלמך ובה שמך הסגבתי, וירקול יצואך למרחוק, ובגביעים זרים מזגתי גאון גבירולך ובור ביאליקך, ובשורת עומדך כיום מאדמת ילדותך בתולה ובעולה ואם. טוב אם ראיתי באלביון או קולומביה, ושארתיו שאר נצרייך וקלט באקלימך, פדיטיב לשוטלו בעדולמך. זקיני ואשוב אשב תחת תפוח זהב, עם תף כולו שלך גדיאלים ורחילות הנקת, ואחליף איתם פליאות פה, הם באוזניי ואני באוזניהם, את ללה בשדרותייך רחבותייך, את ברזג עם בעלך, שלחייך וטרשייך, כי את וארצך אחת. כתביני על לוחך עם קודחי בארות ומניחי צינורות, עם כל חורש וזורע ומנקש ועודר, עם מנפץ סלעים, חותך ימים וממחת אוויר, עם עושי בקוטן ובצמר, בסיד ובמלט, בברום ובאשלג, בעץ, בברזל, ביהלום, הנושאים תרועתך לתחלת ומגיידים בגבולך כבישים אל תכלית האדם בפקעיות הקומס, בהן אלוה מתגלם, מתעלם, ועולם מתעלה, מתעלה.